שלום לכם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-12 ל-19 במאי 2018. היי ג'ורג'יה, אתה בא להגיד שלום? אני שמע, הכל טוב? כן, את צודקת ב-100%. ג'ורג'יה אומרת שזה לא מפליא, שאחרי התחזית האחרונה, טראמפ בחר לפרק את הסכם הגרעין, כי הוא שמע שבדיוק יש מרקורי מרס, מרקורי פלוטו בשמיים. וזה זמן לתקשורת, לפירוקים של מערכות תקשורת ולאי הבנות ולתקשורת לוהטת, מה שנקרא. אז ג'ורג'יה רצתה להזכיר לנו שכנראה שטראמפ עובד עם אסטרולוגים, כי אחרת לך תסביר את זה. אז אנחנו באמת חווים את הזמן המאוד מאוד חם הזה בתקשורת, במרעיונות שלנו, במחשבות שלנו. הדבר הזה מתחמם עוד יותר השבוע, עד כדי אלימות. אנחנו רואים גם את הגזרה המתחממת. אנחנו רואים את כל הניווט של המדינות מתחמם. אנחנו רואים את הרעיונות והמילים שמופצים, פועלים מתוך פלוטו מרס הזה, מתוך פחד ומתוך צורך הישרדותי ומתוך צורך להגן ומתוך צורך לאיים. לא בדיוק נושאים של שלום ואהבה על הפרק כרגע. אז בואו נקווה באמת שהכל יירגע ושדברים ייצאו על הצד הטוב ביותר. השבוע אנחנו ממשיכים עם המרובע בין כוכב התקשורת שלנו מרקורי לבין שני הכוכבים פלוטו מרס היותר אגרסיביים בשמיים. עדיין שבוע שאנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לאיך אנחנו מתבטאים, שים לב שלא יהיו חוסר הבנה עם אנשים. אני שבוע היה לי חוסר הבנה עם חברה מאוד טובה, סתם בגלל הודעות שלא שמנו אליהם מספיק לב בוואטסאפ. היא הבינה לא נכון, אני הבנתי לא נכון. מאוד לשים לב לזה. גם זמן שמבחינה תקשורתית ורעיונית אנחנו יכולים לחוות התגלויות, אנחנו יכולים פתאום להבין דברים, אנחנו יכולים לפתור דברים שלא פתרנו הרבה זמן, יכולים להיות גאוניים. זה זמן של המצאות, זה זמן של גילויים, כי מרקורי גם יהיה צמוד לאורנוס ב-13 לחודש. מאיפה אנחנו צריכים לקבל את הכוח הפעם? מאיפה אנחנו צריכים לשאוב את העוצמות, להתמודד עם כל מה שצריך להתמודד ולהיות באורך רוח עם כל מה שמגיע אלינו? מבפנים. כמו תמיד, יש לנו גם את השמש במשולש לפלוטו בכל אורך הימים האלה. זמן שהעוצמה יכולה להגיע רק מתוככם. לא לנסות להסתמך על אנשים אחרים. ככל שתנסו להזדקק יותר, או סליחה, ככל שתזדקקו יותר, ככה בעצם תרגישו את טעם המחסור וחוסר הגיבוי וחוסר התמיכה יותר. כרגע יש בן אדם אחד שיכול לתמוך בכם נהדר, וזה אתם. שנס מותניים ולא לוותר ולעשות את זה. אז באמת ביום שבת השמש במשולש לפלוטו, מרקורי במרובע למרס. בכלל יום רגיש, יום שבת ה-12 לחודש, יום ראשון ה-13 לחודש, הירח יהיה במרובע למרס, עדיין יום מאוד רגיש גם מבחינה תקשורתית. מה שכן, מרקורי עובר לשור, מה שקצת יתחיל לייצב דברים מבחינה תקשורתית. אנחנו נצטרך שהם יהיו יותר מבוססים, יותר קונסיסטנטים. אי אפשר היה להחליף רעיונות כל הזמן. דברים יצטרכו שיהיה להם אחיזה במציאות. מהבחינה הזאת, אנחנו שומעים את מרקורי, שהוא כאילו המילים שיוצאות לנו מהפה, הופכים להיות מרוכחים יותר, וכן מדברים על מה יקרה לאורך זמן. לא על זה שצריך ללמד מישהו לקח עכשיו, או שאני כועס עכשיו, או שאני פגוע עכשיו, אלא איך אנחנו בונים את זה ככה כדי שיהיה לנו נוח ונעים ביחד לאורך זמן. לא כי אני רוצה להיות חבר שלך, כי אני רוצה שתעזוב אותי בשקט. אני רוצה לחיות בשלווה שלי. וכל אחד תחת גפנו ותחת תאנתו. זה מה שהמרקורי בשור הזה רוצה. הוא נכנס לשור, הוא ירגיע קצת דברים, סליחה. וגם אצלנו בחיים, מבחינת התזזיתיות שאנחנו חווינו בשבועות האחרונים,
שהייתה מאוד מעייפת ומתישה עבור הרבה אנשים, הקצב הולך ומעט, הופך להיות יותר מספק, יותר נעים, יותר טבעי לנו, לגוף שלנו. 14 לחודש, יום שני, יום מצוין לעבודה, יום של ירח במשולש לשבתה, יום מצוין לקחת דברים על הכתפיים, לקחת אחריות, להבין שאני האדם הבוגר שלא חיכיתי. אתם הגיבורים, אני תמיד אוהב להגיד את זה ללקוחות שלי, אתם גיבורי העל להם חיכיתם. באמת. שתבינו שלא אבא ולא אמא ולא הבעל ולא האישה ולא הילדים, אף אחד לא יציל אתכם מעצמכם. אתם גיבורי העל להם חיכיתם. פשטו את בגדיכם הרגילים וצאו להצלת עצמכם וחייכם. כי אין מטרה נעלה וגדולה מזאת, כי רק אם אתם תהיו מסופקים ובריאים, תוכלו גם לטפל ולדאוג ולטפח את מי שמסביבכם. טוב, אז יום שני מצוין לבנייה אסטרטגית, יום שלישי, 15 לחודש, יש לנו ירח חדש, תזכרו תמיד, יומיים לפני ירח חדש, יום אחרי, לשמור על האנרגיות שלנו נקיות, כי זה זמן של החתמה אנרגטית. הירח החדש הזה הוא קודם כל ירח בשור. אני אוהב ירחים חדשים בשור, זה נורא כיף. כי זאת פעם זה מחבר אותנו לזה שבתוך כל האש, הדרמה, הפחד, החרדה, המתח, אנחנו צריכים להתנתק מהמוח ולהתחבר אל הגוף. ג'ורג'ה, את מסכימה איתי? בגלל זה את איזה? את רוצה לבוא להגיד שלום? להתנתק מהמוח. להתחבר אל הגוף, ומה שנקרא to plug ourselves into the recharger, להכניס את עצמנו אל תוך המתן. כן, ג'ורג'יה, בואי, את יכולה לדבר מפה, כאילו, למה שאני אדבר איתך מחוץ לחלון? בואי פשוט תקחי את המקום שלי, תשבי דברי עם אנשים על אסטרולוגיה, ואני אהיה מחוץ לחלון ואעלה לכל הזמן. היא לא קיבלה את זה כל כך יפה, קצת נעלמה דום. ג'ורג'יה, נעלב נימני. אין תשובה. יושבת פה מפנה אליי עורף. מה אתם חושבים? טוב, כמו שאמרנו, אנחנו צריכים להיזהר עם מה שאנחנו אומרים ואיך שאנחנו אומרים, כי אנשים או חיות במקרה הזה יכולות להיעלב מאיתנו. טוב, דיברנו על הירח החדש. הירח החדש הזה בשור, דיברנו על המשמעות של חיבור חזרה לחושים, חיבור חזרה לגוף. חיבור גם חזרה לסוסטיינביליות, להמשכיות, לפיזביליות, לדברים שהם קשורים לכלכלה שלנו פה בעולם הגשמי. בלי הדברים המאוד בסיסיים האלה לא ניתן להתקיים, ופה בירח הזה אנחנו יכולים להכניס יציבות מחודשת בכל מיני תהליכים שקשורים בהבאה של כספים, בצרכים החומריים שלנו, שזה טוב. הירח הזה יעמוד במשושל חירון ובמשולש לפלוטו מרס. זה מצוין, זה קודם כל נותן לו המון המון עוצמות, נותן לנו להבין שהכוח בידינו לשנות, נותן לנו להבין שאנחנו יכולים לעשות את זה ביחד, שאין מי שחזק מאיתנו, לא גורמים יחידים ולא קבוצות, אם אנחנו נחושים. זה מתדלק את הירח הזה בהמון המון עוצמה, וגם בהמון תובנות פנימיות שיוצרות דרייב של עשייה קדימה. בקיצור, מאוד חיובי, גם בשישית לחירון יכול מאוד לעזור לנו לרפות נקודות שהן פגועות בתוכנו ובקשר במיוחד לערך העצמי שלנו. ירח בשור. שור קשור לערך עצמי פשוט. יום רביעי, 16 לחודש, מרס נכנס למזל... עדית בלבלתי! למזל לי. מרס בדלי הוא פועל בצורה הרבה יותר מוכנית, הוא הרבה פחות אימפולסיבי, הוא הרבה יותר אינטליגנט במעשים שלו, והוא מאוד מאוד מהיר, כלומר הוא יכול להיות לשנות את דעתו ככה. אם, בגלל שהוא הגיע להחלטה שזה הדבר הנכון לעשות, יש פה קצת ניתוק בין הצרכים והאימפולסים לבין ההיגיון. והרבה פעמים מרס בדלי יבחר דווקא ללכת עם ההגיוני, דווקא להתעלות מעל הגוף. ואני מקווה שזה יעשה את כולנו
למתעלים מעל הצרכים החייתיים שלנו, גם ברמות ציבוריות, גם ברמות ממשליות, ולא מהירי חימה או חסרי סבלנות, כפי שגם מרס בדלי עלול להיות מדי פעם. אז ה-16 לחודש יש לנו כניסה של שני כוכבים למזלות חדשים, כשהם נמצאים במרובע מדויק, גם מרס שנכנס לדלי, גם אורנוס שנכנס לשור, הם עומדים במרובע. קודם כל בוא רגע נדבר על המרובע ואז נדבר על מה שזה עושה. המרובע הזה הוא מרובע קריזיונרי באופי שלו. הוא מרובע שבו אנחנו לא כל כך חושבים לפני על הפעולות שלנו. אנחנו יכולים לפעול במהירות קיצונית, בצורה שהיא לא טובה אסטרטגית עבורנו. אנחנו יכולים להיות מהירי חימה וחסרי סבלנות, ואנחנו יכולים גם להיות אגרסיביים באיך שאנחנו פועלים למען איזשהו רעיון, אורנוס, פעולה, מרס, רעיון אורנוס. אורנוס עכשיו הולך להיות בשור 7 שנים. מרס בדלי מחבר לנו עוד פעם את המרכיב של אורנוס ומרס. כלומר, עוד פעם את המהירות של הפעולה, פעולה שמובלת על ידי משהו סרברלי, משהו מוכני, לאו דווקא על ידי אימפולס בלבד, אלא אימפולס שגם מגובה באיזושהי החלטת היגיון. אממה, אין לנו כאן תהליכי הבשלה רגשיים מתאימים, אין לנו כאן זמן לחכות לרגע הנכון ולשעת כושר. אנחנו פועלים מהר מדי, חזק מדי, הרבה פעמים צריך להיזהר מזה בשבועות הקרובים, ובמיוחד לשים לב מבחינת כל ספורט שדורש מהירות, כל עבודה או עם כלים שמהירים באיזשהו אופן שהפעולה שלה מהירה, כלים חשמליים, גם לשים לב, כל מה שקשור בטכנולוגיה גם יכול להיות קצת משובש, כי אורנוס קשור לחשמל גם כן. והכניסה של אורנוס למזל שור היא מופלאה בעיניי, היא תביא המון המון חידושים, המון המון שינויים, גם בכסף. כסף יהפוך להיות משהו הרבה יותר טכנולוגי, הרבה יותר מתקדם, הרבה יותר עתידני. כל השימוש שלנו במשאבים, באדמה, בתוצרת, באוכל, בשתייה, בגוף שלנו, הולך להיות הרבה יותר טכנולוגי בשבע שנים הקרובות, הרבה יותר אלקטרוני, הרבה יותר מתקדם. גילויים, רעיונות, המצאות שלא תכננו ולא הספקנו בכלל לדמיין, הולכים והולכות לעלות על הפרק בשבע שנים האלה, שישנו את איך שאנחנו מתייחסים למשאבים, איך שאנחנו מתייחסים לכסף, איך שאנחנו מתייחסים לגוף שלנו, איך שאנחנו מתייחסים לטבע, ובכלל איך שאנחנו רואים מה שנקרא self-sustainability, יכולת של סיפוק העצמי של הצרכים וכמה היא חשובה. הולכות להיות 7 שנים שבה אנחנו נלמד מצד אחד לעמוד עוד פעם שוב על הרגליים בעצמנו, לעשות חשמל משלנו, לעשות מים משלנו, להיות הרבה יותר חסכוניים, לא כולם כמובן, אבל אנחנו מדברים על מגמות עולמיות שהולכות לכיוון הזה, וגם להתחבר לקבוצות שמסייעות לנו בעצם לעמוד באופן אינדיבידואלי על רגלינו. כלומר, לא קבוצות שמכניסות אותנו אליהם כמו קיבוץ ומטמיעות אותנו בתוכם, אלא להפך, קבוצות שמאפשרות לנו לשמור על האינדיבידואליות שלנו אל מול גורמים חזקים וגדולים מאיתנו, כמו בנקים, כמו ממשלות, כמו תאגידי מזון וכדומה. אנחנו נוכל לראות גם אנשים שמתנתקים מהגוף, אנשים שתופסים את המיניות שלהם בצורה לגמרי שונה, בצורה אחרת לגמרי. אנחנו נוכל לראות הרבה יותר סוגים של ג'נדר, לא רק זכר, נקבה וטרנס, אלא זה הולך להיות מניפה שלמה. בקיצור, יהיו מוכנים לקבלת השונה והאחר, יהיו מוכנים לקידום של רעיונות גבוהים, נשגבים למען האנושות ולמען העולם. אורנוס, שהוא מאוד רעיוני ומאוד מתקדם, כל הרעיונות המאוד מתקדמים האלה, כל הרעיונות המחקריים, הטכנולוגיים, טכנולוגיות שטרם הצליחו להוכיח וטרם הצליחו להשתית אותם על בסיס המציאות, הולכות לקבל אישושים מדעיים. כנ"ל גם לגבי תורות איזוטריות כמו אסטרולוגיה וכמו דברים אלטרנטיביים אחרים, שהולכים פתאום להפוך להיות משהו הרבה יותר מיינסטרימי, הולכים להיות משהו הרבה יותר נגיש, הרבה יותר ריאליסטי.
גם מחקרים מתקדמים וגם תורות מתקדמות איזוטריות. בכלל, העתיד הולך להיכנס לנו לתוך המציאות בשבע שנים האלה, כמו שלא הכרנו במשך עשרות שנים. טוב, 17 לחודש, הירח צמוד ונוס, הוא גם קרוב במיוחד. יכול להיות יום של הנאות דווקא, יום של סיפוק. אני רוצה שתזכרו שמרס אורנוס במרובע הולך להיות איתנו פה בשבועות הקרובים, וזה זמן וולטילי עדיין. הוא מתחיל להירגע, אבל הוא עדיין זמן וולטילי. יום חמישי באופן ספציפי, כיף של זמן, וזמן שאני ממליץ ליהנות בו. הכי טוב, דברים אינטימיים, משפחתיים, חברים טובים, מקומות שאתם מרגישים מקובלים, אהובים ושייכים. יום שישי, ה-18 לחודש, מרקורי במשולש לשבתאי, יום של תקשורת מצוינת, רצינית, מגובה. אנחנו לא אומרים שטויות ביום הזה, אנחנו גם מפחדים קצת להגיד שטויות כי הירח נמצא אל מול שבתאי, יכולים להרגיש קצת חסרי ביטחון ביום שישי. ביום שבת ה-19 לחודש, ונוס נכנסת לסרטן, מערכות היחסים שלנו והצורך שלנו בסיפוק הפכו להיות יותר ילדיים, יותר רגשניים, אנחנו נצטרך יותר אינטימיות, פחות זרות. הם יעשו את זה במשושל אורנוס, ככה שזה אומר שכן יש פה איזשהו אלמנט של חידוש שיכול להיכנס בהכנסה שלנו או במערכות היחסים שלנו. ורק לשים לב, ביום שבת ה-19 לחודש הירח יעמוד במולות לפלוטו, ולכן לא להיות דרמטי מדי ולא לחשוב שאנחנו תמיד צודקים. ג'ורג'יה מוסרת לכם להתראות, וגם אני מוסר לכם להתראות. כן, ושיהיה לכם המשך חביב ושמח. עוד משהו, ג'ורג'יה? זהו. אז תודה רבה שאתם מקשיבים, תודה שאתם משתפים, תודה שאתם מגיבים, תודה שאתם אוהבים, ולכל שאלה, קורסים וייעוצים אישיים, כמובן, אתם מוזמנים לדבר איתי. כן, בועז פיילר, להתראות. כן? את מפחדת ממה שיהיה? מפחידו אותך הכותרות? מאוד. מי הכי מפחיד אותך מכל המשוגעים? פוטין, אסד, ביבי, טראמפ. אני? אני שמעתי נכון, אתה אמרת אני? מה, את מחזירה לי על מקודם? לא יפה. נקמנית. נקמנית. בושה. מאהבה.